אנחנו כמובטח אומרים צהריים טובים לאביבית אבינרי. צהריים טובים דפנה. תודה רבה שאת מצטרפת אלינו בטלפון מתל אביב בשידור חי. ולפני שאנחנו מתחילות לדבר, אז אני אתן הקדמה קצרה. כי אני לא אמרתי למאזינים בדיוק על מה, מה מכינה השיחה שלנו לפני השיר ששמענו. אז כן, הגענו לגיל המגעיל, הגענו, אני מתכוונת לנשים בלבד ולקבוצת הגיל שלנו, והגיל המגעיל זה גיל המעבר. ולגברים שנשואים לנשים. כן, אגב, רונן איתי באולפן. שלום אביבית. שלום רונן. אני מתנצלת על הפתיחה הלא כל כך אטרקטיבית, אבל באמת שאין לי מילה אחרת לתאר את התקופה הזאת, גיל מגעיל. כי אנחנו אנשים, מאמין היפה, אני טועה אגב, האם זה הגברים, האם זה הגברים שהדביקו לנו את התואר? ובעצם מאמין החזק. בטוח שאת השם גיל הבלוט המציא גבר. אוקיי. ברור. אנחנו מגיעות לשלב בחיים שלנו שבו נבחן החוזק שלנו, החוזק הגופני שלנו, אבל בעיקר החוזק הנפשי. ואחרי שהיינו נערות מתמרדות, נשים סקסיות ומחוזרות, אמהות צעירות, נשות קריירה, ובקיצור עולם ומלואו, הנה מגיע הגיל שבו הטבע והזמן נותנים בנו את אותותיהם. והאותות האלה הם חיצוניים, אבל גם ובעיקר נפשיים. ומסתבר שההתמודדות עם גיל המעבר, ההכרה שאנחנו מזדקנים ומתבלים, איננה נשארת רק בצד הכרונולוגי, היינו מניין השנים, או הצד הפיזי, היינו מניין הקמטים והקווצ'ים, כמו שאומרים ביידיש, משפיעים מאוד על המצב הנפשי שלנו. פתאום יש לנו תופעות של מצבי רוח, המחזור החודשי כבר שייך להיסטוריה, התפרצויות כעס או בכי, ולמה לא התפרצויות צחוק, אני שואלת. הפכנו להיות קצרות רוח, עלינו כמה קילוגרמים במשקל, וזה הכי כואב. בקיצור, איפה מה שהיינו פעם? לא כל כך מזמן. והמדיה מלאה באינפורמציה, ותודה לאלוהי הגוגל, שבזכותו גם הכרתי אותך. ואני מוצאת את עצמי מחפשת עזרה כמעט בכל תחום שגיל המעבר, הנה השם הרשמי, המנופוז, נוגע בו. אם זה דיאטה מתאימה, אם זה פעילות גופנית, אם זה עזרה נפשית, הכל שם. וככה יום אחד את מוצאת אותי בדרך המדיה הזאת שנקראת גוגל, ואת יוצרת איתי קשר. אז אנחנו רוצים לשמוע על המיזם המיוחד הזה שלך ושל עדי חברתך, שנקרא אתר זו לזו, קבוצת זו לזו בפייסבוק. מה זה? קבוצה סגורה, ותכף אני אספר גם למה. כן. אז בואי ספרי לנו מה זה. אוקיי, אני חושבת שאני אפתח קצת ואני אקדים אפרופו מה שאת סיפרת. כל הנושא של להקים את הקבוצה הזו בפייסבוק נולד מזה שאני היום עוד מעט בת 52, אצלי תסמיני גיל המעבר הגיעו בגיל 48, המחזור היה עדיין סדיר, אבל התחלתי לסבול מחלק מהדברים שאמרת, ולא מצאתי שום מקום אחד שמסתכל עלינו אנשים שאנחנו בשיאנו. אני לא מסכימה איתך, אנחנו מתחילות כאילו בגוף לחרוק, אבל אנחנו בשיאנו היום מכל הבחינות. לא מצאתי שום מקום שאומר, גברת נכבדה, הגעת לגיל, תעשי כך, אל תעשי אחרת. יש חוסר הסכמה לגבי הורמונים שגורם, שהוא הסיבה העיקרית שגורמת לכל השיבושים שציינת. כן, את ההורמונים אני מעדיפה להשאיר לסוף בתור דוגמה. מה? אני אומרת את הקטע, את הדיבייט שיש על ההורמונים, אני מעדיפה להשאיר יותר לקראת הסוף, שנדון יותר כאילו לגבי דוגמה איך ומה עושים. בשמחה, בעיקרון, אבל התחלתי ככה לדבר עם, ראיתי שברפואה הקופות חולים לא נותנות מענה לזה. כן. דיברתי עם אחרות, היה יותר חוסר מידע ובושה. בושה? והסכם של שתיקה, ואמרתי, איך יכול להיות? כן. איך יכול להיות שאין בעידן המודרני הזה פתרונות? איך יכול להיות שאין מקום אחד שמרכז את המידע על כל האספקטים, כמו שאמרת, גם הפיזיים וגם הנפשיים? כי יש פתרונות.
יש פתרונות, ואני אמרתי, אני, המישן שלי להפוך את הלימון הזה ללימונדה. ואז כחלק מהבדיקה דיברנו עם האנשים, וראינו קודם כל שיש צמא אדיר לקבל מידע, לשאול, לשתף, כי פשוט אין להם איפה, וזה לא ראוי, כאילו הם די מתביישות בזה. והחלטנו להקים את זו לזו, שגם הבחירה בזו לזו היה מאוד מאוד אחרי מחשבות, כי אף אחת לא רצתה להיות בקונוטציה של מנופאוז, גם לא גיל המעבר, ואמרנו, אנחנו קוראות לזה זו לזו, כי הרעיון הוא רעיון של קהילה, של נשים, שיש לה יכולת לשאול, לשתף ולקבל מידע מנשים אחרות. בהחלטה האסטרטגית שלנו, להקים את המיזם הזה, זה היה שנשים רופאות או מומחיות יהיו אלה שייעצו ויעבירו את המידע הכי עדכני בתחום, ושום לא משום שחלילה וחס אני יש לי משהו נגד המין הגברי רונן, אבל בעיניי לפחות גבר לא יוכל להתחבר אף פעם למה שאנחנו עוברות בהקשר הזה, ונשים הן הרבה יותר גם יודעות, גם מכילות, גם אמפתיות, ולא יגידו למישהי, טוב תסבלי קצת גלי חום, מה קורה? כמו שאמרו לך פעם, נכון? כמו שאמרו לי, כן, תסבלי קצת, נדבר כשיגמר המחזור. ובעיניי אין שום סיבה לסבול, מה עוד שיש פתרונות, יש הרבה מאוד פתרונות. והרעיון הוא באמת שלכל אישה לפחות שנפרוס בפניה את מה אפשר, וכל אחת אחר כך בסופו של דבר תתאים את זה. אז אביבית, אז תגידי לי, אז איך זה עובד? איך זה עובד? הקבוצה היא קבוצה סגורה בפייסבוק שנקראת זו לזו, אם מי שתרצה להיכנס, זה ZOLEZO. והמשמעות של קבוצה סגורה זה שאנחנו מאשרות כל אחת ואחת שנכנסת. היו כבר הרבה ניסיונות של גברים וכל מיני גופים שמפרסמים להיכנס, אנחנו לא מאשרות, אנחנו בודקות כל אחת, על מנת שבאמת זה יהיה מקום אינטימי, מקום בטוח שאפשר לשאול הכל ולתאר החל ממצבי הרוח, דרך הירידה בחשק המיני, דרך העצבנות, כל אחת באשר היא, מקום מאוד מאוד שקט, אינטימי, דיסקרטי, ובאמת ככה זה מתנהל היום. אז איך? נשים שואלות. כן. איך זה עובד? באמת יש התעניינות? כמה חברות יש בקבוצה? היום יש 630 חברות. יפה. וזה הולך וגדל כל יום. וזה רק שתביני את הפוטנציאל בישראל, כשבדקנו, יש בערך 100 אלף נשים בטווח הזה. ובפייסבוק יש בערך 570 נשים בטווח הזה, והגיל דרך אגב היום נחשב הוא בין 40-64. יש הרבה מאוד תסמינים שמתחילים בגיל 40, אבל נשים לא יודעות שזה אחד מהסימנים של תחילת גיל המעבר, והן חושבות שם, אוקיי, אני קצת יותר עצבנית, אני קצת יותר דיכאונית, אני לא ישנה כל כך טוב, אז הרבה פעמים זה מתחיל מוקדם, רק מבורות לא יודעים שזה זה. אז איך זה עובד? אנחנו מעלות נושאים, אנשים שואלות שאלות, המומחיות שלנו מעלות מדי פעם מחקרים מדעיים, כל מיני טיפים, כל מיני אופציות לפתור בעיה כזו או אחרת, ששוב אנחנו משתדלות לא להישאר רק בפן הפיזי, אלא לדבר על הנפשי. העתיד. הנפשי, לא, וגם על העתיד, גם על ה-well-being, כי בסך הכל בגיל הזה הילדים כבר בוגרים, הרבה מאוד יש זמן יותר פנוי, הכנסה יותר פנויה, אנחנו רואים מעברים של קריירה, ובאמת זה גיל שמאפשר גם לעשות דברים שאף פעם לא העז, אף פעם לא היה לך זמן, אף פעם לא חשב. אבל תרשי לי רגע לעצור אותך, תרשי לי רגע לעצור אותך כאן, קודם כל זה כל כך נכון, אבל כשבעודך מתארת את זה, שזה מתחיל להיראות כמו בואי, כמו שאמרת, לעשות את הלימון ללימונדה, בואו נשים יקרות, מתוך כל ההרגשה של האומללות והמסכנות והנחאות, בואו תמנפו את זה לאיזה משהו טוב, קחו את זה למקום טוב. אבל לצערי, זה נשמע כל כך יפה, אבל לצערי אני באופן אישי
מכירה גם את הצד השני, ויש הרבה נשים שלא ירימו את הכפפה, הרבה נשים שמקבעות את ה... וזה בא את התחושה הזאת של המסכנות ותדריכה במקום, כי זה בא מאותו מקום שמלווה אותנו כבר הרבה שנים של הפחד לעשות שינוי. ולכן אני חושבת שלפעמים, דווקא אם אתה נמצא במקום של שפיפות, אני חושבת שאולי יותר קשה לך לעשות שינוי. מה את אומרת על זה? ואחרי זה גם רונן התייחס לזה, כי הוא מומחה בתורת השינויים. את אומרת שדווקא בגלל השקיפות יותר קשה? אני אומרת שלפעמים נשים, אני יכולה להבין גם נשים שמתוך מקום ש... את יודעת, התקופה הזאת היא לא קלה, ומה שהשינויים ההורמונליים עושים למוח שלנו, אני חושבת שכולנו חווינו את זה, לפעמים אתה לא מכיר את עצמך, או את לא מכירה את עצמך. אני לא מדברת על אלה שלוקחות הורמונים, אני מדברת לפני שמתחילים לקחת הורמונים. תכף ניגע בזה. אז אני אומרת, כשאתה נמצא במקום כזה שפוף, המוטיבציה שלך היא גם נמוכה. איך מהמקום הזה אתה יכול מה שנקרא להמרי? אני רוצה ברשותך לתת רגע לרונן להכניס כמה מילים בעניין. רונן. כן, בשמחה. כן, הקבוצה הזאת היא, איך שאני רואה את הנושא הזה של קבוצה סגורה, זה עדיין, אני מדבר איתך כפמיניסט מושבע, זאת אומרת רוב הנשים לא מגיעות ל-10% של פמיניזם שלי. כן, מה לעשות? העובדה שמדובר פה בקבוצה סגורה של נשים למען נשים ורק נשים וכן הלאה, עדיין, זה עדיין משחק לכל, לא יודע אם זה הדימויים, אבל הגדרת התפקיד הנשי בחברה שהגדירו גברים בשבילה. מדוע אני אומר את זה? כי מצד אחד יש כאילו מלכוד שאף אישה לא תרצה להגדיר את עצמה, אף אישה לא תרצה להגדיר את עצמה כנכה בגלל הבנג'י ההורמונלי הזה שעובר עליה במשך 10 שנים רצופות, לפעמים 4 שנים, זה. ומצד שני, היא לא רוצה גם לחשוף את זה מפני שלימדו אותה להתבייש בכל תופעה שאיננה משרת את האימג' הנשי שלה בחברה. עכשיו, לדוגמה, הדבר הזה של תקופת גיל המעבר, אני חושב שקבוצה מכובדת של נשים, כמו שאת מנהיגה ומנהלת, הייתה צריכה לבוא בדרישה לקופות החולים, לתת את הדעת על הדבר הזה ולהכניס את הטיפול בנשים בגיל המעבר כחלק מהסל הבסיסי של כל חבר בקופת חולים. אתה מתפרץ לדלת פתוחה. אני שמח. כי זו בדיוק הכוונה שלנו. יופי. אבל לפני כן אנחנו רצינו לבנות קבוצת כוח, שיהיה לנו כוח של מסה של נשים, שקודם כל שלב ראשון ילמדו לדבר, ילמדו לשאול, ואחר כך ילמדו לדרוש. אני מתאר לעצמי. באמת, אני לא יודעת איך זה באוסטרליה, כן. אבל בארץ אין שום התייחסות, אין מרכז. גם באוסטרליה. זה מגדר שמתעלמים ממנו. אני לא יודעת אם בעולם יש. גם באוסטרליה. אולי בארצות יותר נאורות ומסכמות. סקנדינביה אולי. סקנדינביה וכאלה. זה עושה שכל, כן. האם היה לכם דרך אגב, האם היה לכם דרך אגב מאיזושהי מערכת ללמוד או לחכות אותה, מערכות אחרות בעולם, מחקרים שנעשו, תנועות אחרות של תנועות פמיניסטיות או תנועות חברתיות אחרות שהרימו את הכפפה בעולם? תראה, מה שאנחנו עשינו, בדיקה אינטרנטית מאוד מקיפה. להגיד לך שירדנו לרזולוציה של כל העולם, לא. לא, ברור. אבל בדקנו באירופה, בדקנו בארצות הברית, אנחנו לא הצלחנו למצוא משהו ממשי גדול. Okay. עכשיו, כיוון, אני רוצה לציין שכל הנושא הזה של המיזם הוא וולונטרי, הוא מתוך מישן שלי אישי, שהוא בנוסף לעבודה אחרת שלי, אתה יודע, אני גם עובדת חוץ מזה. Yeah. אז ראינו, בארץ בטוח אין. בארץ יש כמה עמותות, רובן גבריות, מנוהלות על ידי גברים, ומתעסקות בעיקר בפן של כן הורמונים, לא הורמונים, למה הורמונים. הורמונים זה לא כל הסיפור. כן. יש הרבה מעבר לזה. אז
לתשובתך, כן עשינו בדיקה, לא מצאנו שום דבר בקונספט הזה, כך שאני חושבת שאנחנו די חלוציות ופורצות דרך. יפה, שיהיה בהצלחה. שזה תמיד טוב, את יודעת. כן. קשה יותר, אבל... כן, אנחנו בהחלט, בהחלט השלב הבא, אתה ממש צודק, לשבת בתוך קבוצה סגורה ולשתף, לקטר, להעביר ידע זה לא מספיק, אבל... בתור אחת שיודעת וחוותה את המחאה החברתית ובכלל מחאות עד שלא תהיה לנו מסה, זה לא יעזור שאביבית אבנרי ועדי יצעקו לקופות הקצה. כן. אנחנו רוצות לייצר מסה של נשים שיש להם מה לומר ויש להם, תקשיב, זה בעיקרון קבוצה שיש לה גם כוח כלכלי לא מבוטל. נכון, אתן, יש צרכניות רבות. סליחה? צרכניות רבות. יש לכן כוח צרכני לא קטן. לגמרי. נכון. לגמרי, מהם, כאילו, אתה יודע, מיליון אנשים בטווח הזה זה לא רע. כן, בהחלט. זה לא רע. אבל שוב, קודם כל בעיניי, וזו הייתה הבחירה, להתחיל להסיר את מחסום הבושה. כן לדבר, כן לדעת אפילו לאבחן שאת שם. זה בדיוק מה ש... כן לדעת מה האלטרנטיבות. זה בדיוק מתאים למה שאמרתי. זה בדיוק מתאים למה שאמרתי. אותו מחסום של בושה, זה אותו מקום שאני קודם כיוונתי אליו כשאמרתי איך... בוא ניקח את הדוגמה של הבושה. איך אישה שמתביישת יכולה למנף משהו או ללכת קדימה? היא כל הזמן נמשכת אחורנית. זה הצליח גם במקרים חברתיים אחרים, לדוגמה הנושא של הטרדות מיניות במקומות עבודה. והיום בישראל, גם באוסטרליה, אבל בישראל זה הפך להיות חוק וכן הלאה. אז אני דווקא אופטימי בקשר למאבק שלכם. וזה חדשות נהדרות שאני לא הייתי ערה לעניין שיש לכם כאילו את הכוונה, כאילו את הוויז'ן הזה, ללכת קדימה ובאמת להיכנס דרך מערכתית, דרך קופות החולים, כמו שרונן אמר, או כל משהו אלטרנטיבי שיכול לתת מענה. כל הכבוד על זה. את יודעת שאני ניסיתי באוסטרליה לעשות משהו, אני עדיין לא ויתרתי, אבל אני בהחלט חושבת שאולי, כי זה הכל בא מהמקום שאני רציתי מפגש בלתי אמצעי ופנים אל פנים, אם זה לא יקרה, אז אולי נוכל להוסיף את הנשים האוסטרליות, או לפחות האוסטרליות דוברות העברית, לקבוצת זו לזו. תראי, זה היופי שבאינטרנט וזה היופי שבפייסבוק. אני רוצה להגיד לך שחלק מהמומחיות שלנו יושבות לא בישראל. אחת יושבת באנגליה, אחת יושבת, ישבה באזור שלכם אפילו. כן, בוונואטו. היום העידן הזה מאפשר לנו לשבת בכל מקום על גבי הגלובוס. יש לנו נשים חברות בקבוצה שחיות בארצות הברית, ישראליות אומנם. כי אנחנו, הקבוצה מתנהלת בעברית, אבל הן יושבות בארצות הברית ונהנות מהידע. תראי, כולנו נהנים מזה. אנחנו מגלים פה המון צמאון, כאילו כשפתחנו את זה, ההכרות תודה שסוף סוף יש בכל הכבוד, ואיך לא חשבו על זה קודם וכולי, זה מראה באמת על הצמא הזה, כי זה באמת אישה מרגישה, רגע, אני לא נחה, אני לא מתפרקת, יש פתרונות, הבשורה הטובה היא שיש פתרונות. אז בדיוק על זה, ואני רוצה, אנחנו עוד אותו לקראת סיום הרעיון, אני רוצה לקנח באמת בדוגמה אחת שאני רוצה, שזה כמובן אי אפשר בלי לדבר על ההורמונים. אז שאת סיפרת לי בזמנו, ואני מקווה שזה בסדר שאני אומרת את זה, זה שההורמונים נתנו לך בחזרה את החיים שלך, אם אני זוכרת נכון. אז בקצרה, אם את יכולה לשתף אותנו על מה הביא אותך ועד כמה זה טוב לך. תראו, קודם כל אני רוצה לציין ולומר שהבחירה לקחת בהורמונים כאלה ואחרים זו בחירה אישית, וזו הייתה הבחירה שלי, וכל אחת צריכה לעשות את הבחירה שלה. בהחלט. כי יש איזושהי מידת של סיכון בלקיחת הורמונים, דרך אגב כמו בלקיחה של דברים אחרים לגמרי, סטטינים לצורך כולסטרול למען אלף אלפי הגדלות. כן. אני פשוט הרגשתי ש-I'm freaking out, שאני לא אני. אני איבדתי את הויטליות שלי, אני נהייתי עצבנית ברמות על, ויחד עם זה אני בסיאי, אני מלאת אנרגיות, אני טיפוס היפר, ופשוט לא יכולתי לשאת את זה. אמרתי, ככה
אני לא מוכנה להעביר את החיים שלי. תוחלת החיים היום עולה, אני אישה בריאה, אני אישה עובדת, אני עובדת עם אנשים, אז בכלל זה לא היה רלוונטי להיות במצב הנפשי הזה. והלכתי וביררתי את האופציות שלי, אחרי שהגניקולוג שלי אמר, תחכי, תחכי, אולי לא, ופשוט באיזשהו שלב אמרתי לו, אני החלטתי, אני לוקחת. ודי מהר, כאילו, בטווח של אצלי זה היה ממש כמה ימים, היה שיפור. אני ממש הרגשתי שקיבלתי את החיים שלי בחזרה. עכשיו, יש כל מיני אופציות. אני בחרתי בהורמונים מסוג מסוים, אבל יש היום גם כל מיני דברים טבעיים. כל אחת צריכה באמת לראות. זה המסר, זה באמת המסר. לה, מה היא מוכנה. זה באמת המסר. דרך אגב, אפרופו הורמונים, הרי עד 2002 נתנו הורמונים לנשים. הגיעו לגיל, קיבלו הורמונים. ב-2002 התפרסם מחקר שעשה מהפך בכל הנושא הזה, כי קישרו אותו לכל מיני בעיות שכאלה ואחרות בנוגע לסרטן. כן. היום כבר הבשורה הטובה שיש מחקרים והיום כבר רופאים הם לא בעמדה שלילית, הם לא אומרים לא, סרטי משמע, כל עניין לגופו. כמובן שהם סוקרים מה יכול, מה עשוי להיות במידה ותקחי הורמונים, אבל שוב, לי להבין, כאילו אמרתי, אני לא מוכנה לחיות אחרת. הבנו, ובאמת הבשורה היא שלך זה טוב, אבל כל אחת צריכה לעשות את השיקולים שלה. אנחנו לא פוסלים שום דבר, אלא עושים בדיקה. אביבית, אני מאוד מאוד מודה לך על הזמן שהארת את עינינו. תודה רבה לכם. תודה רבה, ושיהיה לכם בהצלחה. והמשך יום טוב, ואנחנו בטוח שנמשיך להיות בקשר. אני אשמח אם נשות אוסטרליה יצטרפו אלינו, ואנחנו פה בשבילכם. אוקיי, ביי. תודה רבה. ביי.